שלום. שלום. היי. אני מדברת עם פרית? כן, אהלן. את מגשימה את החלומות? משתדלת. קיבלתי המלצה מחברה שלי, מה זה המלצה טובה עלייך? אוקיי, וואלה. כן. אני ובעלי רוצים לטוס בקרוב פעם ראשונה לחו"ל, ואנחנו מאוד רוצים להגשים פנטזיה מסוימת. יש מצב שאת מקשיבה? בכיף? אני שמחה לשמוע. אז ככה, אנחנו רוצים לטוס ושיפרצו לנו שטיח אדום לפני הכניסה למטוס, שנרגיש כמו בטקס האוסקר. גדול. מכירה? כמה טוב לחיות בסרט. גדול, גדול. יואו, איזה מקטעים איתכם. את מארגנת לנו את זה? יאללה, סגור בכיף. למה לא? אני על זה. איזה יופי. איזה כיף. מהמם. אז את בודקת לי ונראה איך נעשה את זה? בטח, בכיף. אני אחזור עליך בשמחה. יופי, תודה. בכיף. יום טוב. ביי. ביי, ביי ביי.